ואת יהודה שלח לפניו אל יוסף להורות לפניו גושנה, ויבואו ארצה גושן, ויסור יוסף מרכבתו, ויעל לקראת ישראל אביו גושנה, וירא אליו, ויפול על צוואריו, ויפק על צוואריו עוד. ויאמר ישראל אל יוסף, אמות הפעם, אחרי ראותי את פניך, כי עודך חי. ויאמר יוסף אל אחיו ואל בית אביו, אעלה ואגידה לפעו, ואומרה אליו, אחי ובית אבי, אשר בארץ כנען, באו אליי, והאנשים רועי צאן, כי אנשי מקנה היו, וצאנם ובקרם, וכל אשר להם הביאו, והיה, כי יקרא לכם פעו, ואמר, מה מעשיכם? ואמרתם, אנשי מקנה, היו עבדיך, מנעורנו ועד עתה, גם אנחנו, גם אבותינו, בעבור, תשבו בארץ גושן, כי תועבת מצרים, כל רועי צאן, ויבוא יוסף, ויגד לפרעה, ויאמר אבי ואחי, וצאנם ובקרם, וכל אשר להם באו מארץ כנען, והנם בארץ גושן, ומקצה אחיו לקח חמישה אנשים, ויציגם לפני פעו, ויאמר פעו אל אחיו, מה מעשיכם? ויאמרו אל פעו, רועי צאן עבדיך, גם אנחנו, גם אבותינו. ויאמרו אל פעו, לגור בארץ בנו, כי אין מרעה לצאן אשר לעבדיך, כי כבד הרעב בארץ כנען, ועתה ישבו נא עבדיך בארץ גושן. ויאמר פרעה אל יוסף לאמור, אביך ואחיך באו אליך, ארץ מצרים לפניך היא, במיטב הארץ, הושב את אביך ואת אחיך, ישבו בארץ גושן, ואם ידעת, ויש בם אנשי חיל, ושמתם שרי מקנה על אשר לי, ויבא יוסף את יעקב אביו, ויעמידהו לפני פרעה, ויברך יעקב את פרעה, ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שנחייך, ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שנמגורי 30 שנה, מעט ורעים היו ימי שנחיי, ולא השיגו את ימי שנחיי אבותי בימי מגוריהם. ויברך יעקב את פרעה, ויצא מלפני פרעה.